שלום רב גבירותיי ורבותיי, כאן המלחין הפסנתרן והמנצח גיל שוחט, ואנחנו נבלה את השעה הקרובה עם אחד המלחינים הגדולים והחשובים בתפר של סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, המלחין הרוסי אלכסנדר סקריאבין. אלכסנדר ניקולביץ' סקריאבין, מלחין רוסי, נולד ב-6 בינואר בשנת 1872, עומד ב-27 באפריל בשנת 1915. אחד המלחינים בהחלט המקוריים, המרתקים, יוצאי הדופן, גם באישיותו, גם בחייו, גם ביצירותיו, גם בקשר שלו למסורת וגם בחידושים האבנגרדיים המאוד אינדיבידואליים שהוא בעצמו הביא למאה ה-20. וכמובן גם אני מדבר גם בשם עצמי כיוצר, כמלחין, אחד המלחינים שהשפיע עליי ועל יצירותיי ועל מלחינים רבים אחרים. אני חש בכל מסעותיי בעולם שההערצה האדירה של המוזיקאים המקצועיים לסקריאבין היא לא קוהרנטית להערכה של הציבור הרחב, אולי של מביני המוזיקה כן, אבל אני בהחלט חשבתי שיש מקום קצת להפיץ את המוזיקה הנפלאה שלו גם בקרב קהלים רחבים יותר. אני משוכנע שיש כאן הרבה מאוד מאזינים חובבי מוזיקה קלאסית שמכירים את השם סקריאבין אבל קצת פחות מכירים את יצירותיו. קודם כל כמה מילים ביוגרפיות על המלחין. הוא נולד במוסקבה, הוא אחת הגאוות של העיר הזאת. הוא למד אצל זבירב, שהיה גם המורה לפסנתר של סרגי רחמנינוף. היו לו קשרים עם המלחינים וגם עם המוזיקה של המלחינים של אותה תקופה, המלחינים הרוסים, לרבות רחמנינוף וגם מטנר, פרוקופייף וסטרווינסקי קצת פחות, אבל הוא הכיר את המוזיקה. מבחינת השנים, היצירות המעניינות של סקריאבין כבר בעצם שייכות לתקופה השנייה בחייו, המאוחרת יותר, שהיא כולה במאה ה-20. ה-15 שנים האחרונות בחייו, כאמור, נפטר ב-1915, ואנחנו נשמע היום יצירות מהעשור הראשון של המאה ה-20, כך שאנחנו בעצם כבר מדברים על התקופה המודרנית ועל הסגנון שהמוזיקלי, שהוא כבר מעבר לפוסט-רומנטיקה. ובאותה תקופה כל יוצר גדול בעצם מצא את דרכו הייחודית והז'אנר הייחודי שבו הוא כותב את יצירותיו. מאוד מאוד קשה להשוות או לאחד, הייתי אומר, או לומר בנשימה אחת את המוזיקה של סטרווינסקי או מוזיקה של פרוקופייף למוזיקה של סקריאבין, למרות שהם יוצרים באותן שנים, או לפחות בשנים, סקריאבין מת שנים רבות לפניהם, אבל ב-1915, אבל כשמדובר על, למשל, על פולחן האביב שנכתב ב-1913, קשה מאוד לומר את זה באותה נשימה עם היצירות של סקריאבין. למרות שאצל כולם יש נתון משותף, לא רק אצל המלחינים הרוסים, אלא אצל מלחינים מודרניים גרמנים, או צרפתים, או צ'כים, או אמריקאים של תחילת המאה, שכל אחד ניסה בעצם למצוא את כמו שאמרתי, את הדרך שלו, את ההגדרה שלו למודרניזם. ובניגוד להגדרות, למשל של הקלאסיציזם, או של, אני יודע מה, של הווריזמו, או של הגרנד אופרה הצרפתית של המאה ה-19, או למידך הנוטרדם סקול, או כל מיני ז'אנרים מוזיקליים שהיו להם חוקים, סגנונים שהשפיעו על תקופה שלמה, הרי שבמודרניזם של תחילת המאה ה-20,
הפרשנות של אותו מודרניזם היא מאוד מאוד אינדיבידואלית. ואני אתן כמה דוגמאות. הצרפתים הלכו לכיוון שמה שאנחנו מכנים מוזיקה אימפרסיוניסטית. הגרמנים, או חלק מהגרמנים, המשיכו את הקו הפוסט-רומנטי, גרמנים וינאים, כן, נאמר, כמו מלחינים כמו קורנגולד או גוסטב מאלר, למרות שיש בהחלט אלמנטים גם אטונליים בתוך המוזיקה שלהם. מאידך, מלחינים אחרים כמו שנברג, או שני תלמידיו המפורסמים, אלבן ברג ואנטון וברן, מה שקרוי האסכולה הווינאית השנייה, המלחינים האלה הלכו לכיוונים יותר תיאורטיים של מוזיקה סריאלית, מוזיקה שמורכבת מסריות של צלילים, כמו הסריה המפורסמת ביותר היא הדודקפונית, אבל היא רק אחת מבין מאות סוגים של סריות מוזיקליות. המוזיקה הזאת נשמעת באוזניו של המאזין כמוזיקה דיסוננטית. ההגדרות של הדיסוננס ושל האטונליות הן קשורות גם בערוגות שתי וערב עם התפיסה הפילוסופית של אותן אסכולות. המלחינים הללו ניסו למצוא דרך חדשה שהיא בעצם גם קשורה אך גם מנותקת. הייתי אומר שמלחיני האסכולה הווינאית השנייה ניסו לנתק את עצמם, ומלחינים אחרים שציינתי ניסו לחבר את עצמם, אבל למצוא את כמו שאמרתי, את הפרשנות שלהם. כל אלה ניסו למצוא דרך אחרת או חדשה מהרומנטיקה. הרומנטיקה שהייתה כל כך חזקה ומחבקת ומשפיעה ואהובה, כן? אותה רומנטיקה של ברמס וברוקנר וורדי, וגנר, ריכרד שטראוס ומלחינים רבים אחרים. ושוב, כל אחת מהדרכים האלה היא לגיטימית ויפה ומעניינת. כל ההקדמה הזאת נועדה לתת את הרקע שבו צמח סקריאבין. כי סקריאבין, בדומה אגב לרחמנינוף, אולי בשונה קצת מסטרווינסקי, אבל בדומה לרחמנינוף וגם אולי לפרוקופייף, הוא מלחין שנולד באופן חד משמעי ושאיננו משתמע לשתי פנים מהרומנטיקה הרוסית, ולא רק הרוסית. זאת אומרת, כשאני מקשיב ליצירה של סקריאבין, אני שומע את שופן ואת ברמס ואת שוברט ואת בטהובן כמובן, וההשפעה הזאת היא הרבה יותר מההשפעה, זוהי הלידה, זהו הרחם שהוליד את סקריאבין. ויצירותיו הראשונות, כמו הסונטות הראשונות, במיוחד שתי הסונטות הראשונות, והסימפוניה הראשונה, ובמיוחד הקונצ'רטו לפסנתר, שאנחנו נשמע יותר מאוחר קטעים ממנו, הן יצירות רומנטיות בעליל. השאלה לאן התפתח אותו סקריאבין, לאיזה מקומות הוא לקח את המוזיקה שלו, היא שאלה מאוד מעניינת, מכיוון שבניגוד למלחינים אחרים שאומנם ניסו להגדיר את המוזיקה, אבל כן ניסו להגדיר אותה מחדש, אבל כן ניסו להשתייך לאיזשהו סוג של ז'אנר או איזה הגדרה כלשהי, כן? שהיא מעין הגדרת גג שמחברת קבוצה קטנה של מלחינים, והיה להם צורך חזק להשתייך, כן? הם רצו להשתייך לז'אנר היסטורי. סקריאבין היה אינדיבידואל באופן מוחלט, זאת אומרת, הוא באמת ובתמים הלך אחרי הנפש שלו אל מרחבים שהייתי מגדיר אותם רוחניים, פילוסופיים, מזרחיים בתפיסתם, בודיסטיים, מרחבים של מיסטיקה, של כישוף, של חיבור של צלילים ומוטיבים ונושאים מוזיקליים לצבעים, לריחות, למיקומים גיאוגרפיים, לרוחות שמגיעות מכל מיני מקומות בהיסטוריה וגם למחול. הוא האמין במעין גאולה דתית כמעט שתבוא לבני האדם דרך המוזיקה. הוא ציין את השם של אותה גאולה באמצעות יצירה גדולה שהוא בעצם לא כתב, נקראת מיסטריום, והיא כוללת את הרעיונות התיאוסופיים האלה שדיברתי עליהם,
הוא רצה שזה יתרחש בהרי ההימלאיה. הוא קבע שההתרחשות האומנותית הזאת תכלול את כל החושים, גם כמו שאמרתי, ריח ומחול וטעם ואחרים. אבל מותו בטרם עת קטע את את הרעיון הזה. לפני שאני אמשיך, אני רק, זאת אומרת, מתחיל בניתוח המוזיקלי, אני רק אגיד שלסקי רבין, למרות שהוא עצמו לא יהודי ואיש ממשפחתו לא היה יהודי, רעייתו, אריאדנה, אחרי מותו, התגיירה ונישאה למשורר יהודי בשם דוד קנות. והיא במלחמת העולם השנייה, היא עזרה להקים את המחתרת היהודית הצרפתית, מה שקרוי הצבא היהודי, ונרצחה על ידי הגיסטאפו. אבל ילדיה עלו לארץ, ובעלה של נכדתה אריאן, שנקרא על שם סבתה, בעלה הוא שלמה אבס, שהיה ידוע בתור מספר סיפורים. בנו אלישע אבס היה אחד הפסנתרנים הישראלים הצעירים שפרצו בגיל צעיר מאוד לעולם הגדול עם פרסים בינלאומיים עם קריירה מבטיחה. והנה צאצאיו של סקי רבין נמצאים גם איתנו. אני זוכר באחד הקונצרטים שביצעתי סקי רבין, פתאום הופיע גבר כבן 40, כך אני מעריך לפחות, והציג את עצמו כן בן נכדו של סקי רבין. אז אני לא יודע את בדיוק את העץ המשפחתי שנמצא בישראל, אבל אני כן יודע שצאצאיו נמצאים איתנו, וביניהם, כמו שאמרנו, אותו שלמה אבס. עכשיו, בואו ניכנס קצת למוזיקה שלו, ואני הייתי רוצה דווקא להתחיל בסוף. זאת אומרת, הייתי רוצה להציג בפניכם את הנקודה שאליה הוא הגיע. זאת אומרת, הנקודה אליה הוא שאף, הנקודה הרוחנית והמוזיקלית והאמנותית והדתית, והיא באה לידי ביטוי, היא באה לידי ביטוי בכמה יצירות, אבל היצירה, בעיניי לפחות, הבולטת, החשובה, המסכמת, ואולי גם היפה ביותר, שמסכמת את אותה גישה מוזיקלית, היא לפואם דקסטאז, פואמת האקסטאזה, אופוס 54 שסקי רבין משלים בשנת 1908. שנה מאוד מאוד חשובה בכלל ביצירה העולמית המוזיקלית. אתם יודעים, זוהי התקופה של דפניס וחלואה ושל ציפור האש ושל הגורה לידר ושל מדאם בטרפליי. אתם יודעים, זאת אומרת, לא בדיוק השנה הזאת, אבל התקופה הזאת, כן, השנים הקרובות אליה. זו תקופה מדהימה של שיא שכלול התזמור והמלודיה וההרמוניה והמבנה המוזיקלי והתזמורת הגדולה ביותר שיש והמקלות וקצת אפילו מגלומניה טובה של המלחינים וניסיון של חיפוש דרכים חדשות. זה ממש, זאת הייתה תקופה אדירה, אדירה, אדירה לעולם המוזיקלי. בעיניי אף תקופה אחרת לא משתווה לה. בשנים כל כך מועטות נכתבו כל כך הרבה יצירות מופת, וגם סקי רבין מוצא דרכו והייחודית במקום הזה, וכמו שאמרתי, בניגוד לאחרים, הוא לא משתייך לקליקה, הוא לא משתייך לז'אנר, הוא בונה בעצמו את הז'אנר, ואת ההגדרה של הז'אנר אנחנו נבין תוך כדי ההזנה ליצירה. אז היצירה הזאת מושתתת על שיר שכותב סקי רבין, ובשיר יש 369 שורות. אני אקרא לכם בתרגום חופשי מאוד מצרפתית, הוא כתב את זה בצרפתית וברוסית. אני אקרא לכם תרגום חופשי מאוד שאני עושה ממש ברגע זה בזמן אמת מהדף, אז זה לא מדויק. קטע מתוך אותו שיר שידגים את הגישה של סקי רבין גם לטקסט וגם למוזיקה, כי אני חושב שהסגנון של השיר מעיד על הסגנון המוזיקלי שאותו הוא בחר לעשות במוזיקה. והשורות שבחרתי הן כך: הרוח נוסקת אל שחקים שאין מהם, אין להם גבולות,
צמאה לחיים. היא מנווטת את דרכה בספרות הגבוהות. הנה קרני השמש המלטפות את הפנטזיה, וכאן נולד העולם הקסום, או העולם העולם הקסום, בתוך הדמויות והרגשות הרוח משחקת. והנה רוח הסבל שמגיע אלינו מתוך הספק, נותן לרוח את תשוקת האהבה. טוב, זה קטע אחד מתוך השיר הארוך הזה. בעצם מה אנחנו שומעים כאן? אנחנו שומעים כאן רעיונות מאוד רומנטיים. הנושאים הם נושאים של סבל ואהבה ורגשות. אבל כל הנושאים האלה תמיד נמצאים באוויר. הם תמיד נמצאים בתעופה, בנסיקה, בספירה גבוהה. המילה רוח, spirit, כן? כל הזמן קיימת שם. וכך גם המוזיקה. בעצם המוזיקה הזאת היא כן מושתתת על הרמוניות ורעיונות רומנטיים מאוד. זאת אומרת, כשאתה מקשיב ליצירה הזאת, אתה שומע את כל מלחיני העבר, גם הרוסים, גם צ'ייקובסקי, כן? וגם רחמנינוב, אבל אתה גם בהחלט שומע, כמו שאמרתי קודם, את ברוקנר ואת וגנר מאוד, וכמובן שופן ומנדלסון. אתה שומע את הגישה הזאת, במיוחד של הפוסט-רומנטים, וגם ברליוז למשל, התפיסה הזאת של התזמורת הסימפונית כמתארת פנטזיה, מבית היוצר של הסימפוניה הפנטסטית, כמובן ברליוז, כמעט 100 שנה או 80 שנה לפני שסקיאבין כותב את הפואמה האקסטאזה הזאת. אז ההרמוניות והמבנה המוזיקלי הוא בעצם יוצא מתוך אותה פוסט-רומנטיקה. אני לא רואה ביצירה הזאת כיצירה אטונלית בכלל. זאת אומרת, באותם שנים שבהם שיינברג כותב את האטונליות שלו ואת הדודקפוניה שלו, והמלחינים האחרים של אותה תקופה מחפשים את אותה אטונליות, ושנים מעטות לאחר מכן, 5 שנים, כותב סטרווינסקי יצירות כמו פולחן האביב או אתיודים לתזמורת, או אפילו פטרושקה, שיש בהם אלמנטים מוטיביים, ובעצם המון המון דיסוננסים. היצירה הזאת היא בעצם שומרת על טוהר ההרמוניה, ובעצם טוהר של כל דבר אחר, כי היא מתוזמרת לעילה ולעילה. זאת אומרת, זה באמת מסוג היצירות המושלמות. זאת אחת הסיבות שאני כל כך אוהב את הפרפקציוניזם הזה, את הסטריליות הזאת בכתיבה של סקריאבין, שהיא כל כך כל כך מדויקת. היא נשמעת קצת מאולתרת, אבל היא בעצם כל כך מדויקת. כל צליל וכל תזמור, הכל נעשה בקפידה מושלמת. ובעניין המלודי, כאן יש קצת אולי אי הבנה, כי הרבה מאוד מאזינים, גם בקרב המאזיני המוזיקאים המקצועיים וגם בקרב הקהל הרחב, אני מרגיש שלא ממש מבינים את המנגינה, את המלודיה הסקריאביניסטית, ולכן רציתי קצת להקשיב איתכם ולנתח את היצירה תוך כדי, ואז אנחנו נשמע את היצירה הזאת במלואה. סקריאבין תכנן שהיצירה הזאת תהיה סימפוניה, כמו כל הסימפוניות האחרות שלו, שיש להן 4 פרקים, או 3 פרקים מורחבים ל4, ושנמשכות כמעט שעה. אנחנו נשמע יותר מאוחר קטעים מהסימפוניה השלישית, אבל הסימפוניה הזאת היא לא הושלמה, והיא בעצם הפכה לפואמה סימפונית גדולה בת 20 דקות, אז מתוכה אנחנו בעצם נצא ואנחנו ננסה להבין את הסגנון שלו. טוב, הדבר הראשון שאנחנו שומעים בסימפוניה הזאת, בפואמה הזאת, זהו אקורד. אקורד של, אקורד מעניין, שאקורד, מה שאנחנו קוראים אקורד ספט או נון אקורד, שמתחיל עם כלי הנשיפה, ומשם בעצם מבליח הנושא הראשון או המוטיב הראשון, נשמע את זה. Thank you.
אנחנו ראינו שהנושא נמסר ממש כמו שנמסר כדור, כן, בין קבוצות, באיזה משחק מחניים אי שם בחלל. הוא נמסר מכלי נשיפה אחד לאחר, כאשר המגמה היא תמיד למעלה, עד שזה מגיע לפיקולו למעלה. וכאשר מציג סקריאבין את המניפה כולה, המניפה הצלילית כולה, עד שהוא מגיע לצליל או לרנג' הגבוה ביותר בפיקולו, שם יוצא הכלי החשוב ביותר ביצירה הזאת, והכלי הזה הוא החצוצרה. כאן נכנס הנבל בגליסנדו שעולה למעלה, והאבוב חוטף ממנו את המנגינה ומשם החליל. לאורך כל הדרך המאוד חושנית הזאת מבחינה הרמונית, אנחנו נמצאים באקורדים. הם בעצם מה שקרוי במוזיקה ספט אקורדים או נון אקורדים מורחבים שעוברים מאחד לשני, אבל יש ביניהם קשר הרמוני. הקשר ההרמוני הזה, היחסים בין האקורדים, הוא יחסים הרמוניים מסורתיים, אבל יחד עם זאת הם הולכים, סקריאבין מוביל את הקו למקומות לא צפויים, כך שאנחנו בעצם מקבלים תמונה שהיא כמו תמונה של דלי, כמו תמונה סוריאליסטית, שאנחנו יכולים לזהות את העצמים שנמצאים שם, כמו אנחנו מזהים שעון עם החוגים, אבל השעון נוזל. זאת אומרת, אנחנו יכולים לזהות את העצמים, אך סקריאבין משחק עם אותם עצמים ולוקח אותם למקומות לא רציונליים. יחד עם זאת, וזה היופי של הדבר, שאותו שינוי שסקריאבין עושה הוא מאוד קוהרנטי, הוא מאוד it makes sense, הוא מאוד הגיוני, הוא לא מאולתר, הוא מאוד ברור, כמעט מתמטי, וזה היופי של היצירה. בוא נמשיך. הנה, למשל במקום הזה, סקריאבין לוקח את אותם רעיונות, את אותם מוטיבים, אפילו את אותו מהלך הרמוני, פשוט מנגן אותו, או כותב אותו, במהירות הרבה יותר גדולה. אחרי שאנחנו קיבלנו את בעצם את המתווה ההרמוני בעיקר, וגם המוטיבי, אז עכשיו הוא מתחיל לשחק איתו. הוא מתחיל, כאילו שאותו דלי עכשיו קורע את הקנבס הגדול שלו ל-200 חתיכות ויוצר מהם קונפטי. אבל אנחנו עדיין רואים בכל חתיכה קטנה את מוטיבים שראינו בציור הראשוני, וכך הוא ממשיך. מכאן ממשיך הכינור הסולן לפתח את המוטיב הראשי שלנו. עד המקום הזה, זה מאוד מעניין, אני לא יודע מי מקשיב כרגע להרצאה הזו שלי, לניתוח הזה שלי, ואני בטוח שכל אוזן שומעת את המוזיקה הזאת באופן אחר. זאת אומרת, אני משוכנע שיושבים כאן כרגע מלחינים, מנצחים, פסנתרנים, ששומעים את השידור הזה ואומרים, איזה יופי, המוטיב הקטן הזה שהיה קודם בחליל, עכשיו עבר לאבוב, ועכשיו סקריאבין שינה את ההרמוניה בטריטון יורד, והדברים האלה מאוד מרגשים אותם ומצליחים לשמוע את המוטיב. אבל אני משוכנע שרוב המאזינים,
לא אלה שהם בוגרי אקדמיות, לא כל כך מבינים איך סקריבין מכניס את כל המוטיבים הקטנים האלה ובעצם יוצר את כולם מתוך מוטיב אחד. זה מאוד קשה ובמיוחד לאלה מכם ששומעים את היצירה פעם ראשונה. לכן מי שנותן את העזרה להבנה של המוטיב הזה, זה סקריבין עצמו. בדיוק במקום הזה, 3:25 אחרי שהוא פותח את היצירה, הוא נכנס לקצב מסוים. זה מתחיל בקנות, פאם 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 פאם, ומשם כלי הנשיפה והחצוצרה בראשם עולים טאטאטאטאם פאם פאם פאם. המוטיב הזה בעצם מתעצב, זאת אומרת, זה כמו, איך אני אגדיר את זה, לאלה מכם שמבשלים ולוקחים, אני יודע מה, בצק או לא יודע, עוגה בחושה שהיא בעצם נוזלית, מכניסים לתנור, והרגע הזה שבו היא מתקשה והופכת להוגה אכילה, זה הרגע הזה שסקריבין גם רוצה. ההתקשות הזאת זה ההכנסה של כל אותם רעיונות מוזיקליים אל תוך המקצב, אל תוך המשקל, וגם ההכנסה של המוטיב שעכשיו יופיע בחצוצרה אל מתווה בעצם ריתמי מאוד מאוד ברור, שיוביל את כל המערכת לסיעה. אוקיי, ועכשיו אנחנו מתחילים בטיפוס האמיתי. אנחנו בקצב, טה-טה-טה-פה-פה-פה-פה-פה, הוא נמצא שם מאחורה לאט, ועכשיו החצוצרה מתחילה לעלות, פאפאם, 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 וזה מה שאני רוצה שתזכרו, את שני הצלילים האלה, פאפאם, זה הכל, זה מוטיב של שני צלילים קטנים, אבל הוא חוזר 3 פעמים, פאפאם, 1, פאפאם, יותר גבוה, 2, פאפאם, 3, ומכאן החצוצרה עולה, וזה בעצם, זאת האקסטזה, הנה לכם, זאת האקסטזה, שני הצלילים האלה של החצוצרה. איזה יופי. עלתה, אבל נכשלה. לא הצליחה. אתם רואים הכנורות? טיל, טיל. מה, מה, מה גרם לחצוצרה להיכשל? למה היא לא הצליחה לנסוק לגבעים של האולימפוס, או של האולימפוס על הירח? למה? מכיוון שאנחנו רק בתחילת הדרך, ויש הרבה מאוד כוחות שמושכים אותה למטה. אבל זה לא למשוך רק מוטיב מוזיקלי של חצוצרה, זה למשוך את הנפש ואת הרוח ואת כל מה שהאדם, כי הנפש תמיד רוצה לעלות למעלה. אבל אז במציאות האפורה והבינוניות והקשיים והאפרוריות וכל אלה מושכים אותנו מטה. אז סקריבין רוצה להתעלות מעל הדבר הזה, ולכן החל מהרגע הזה הוא מתחיל פיתוח, וזה הלב של היצירה, פיתוח מדהים עד, והוא יגיע לאולימפוס עד שהוא מגיע לשם. חזרנו, בעצם אפשר לומר לנקודת ההתחלה, שוב הכינור סולו חוזר, הקלרינט, החליל עם המוטיבים, והם שוב מתחילים את הבחישה הגדולה.
הטרומבון ששמעתם עכשיו הוא כוחות האופל, טובה, כלים הנמוכים שניסו לקחת אותנו למטה. ועכשיו מתחילה מלחמה, ממש מלחמה. אפשר ממש לשמוע כאן את המלחמה. זה לא מלחמה בין צבאות, זה מלחמה בין כוחות האור וכוחות האופל, בין בני דוד לפיליסטינס. בבקשה. וכמובן החצוצרה הגואלת שמעלה אותנו מעלה. זה הרגע לדעתי היפה ביותר ביצירה. אנחנו עכשיו שטים על הספירה כמעט העליונה ביותר, והחצוצרה מובילה אותנו באופן אקסטטי, אבל גם חושני מאוד, פיזי מאוד. וואו, איזה יופי, איזה יופי. אני רוצה לדעת מי לא התרגש לשמוע את הדבר הזה. זה פשוט כל כך, כל כך עשיר, זה כל כך סוחף. והשכלול כאן הוא מקסימליסטי, כן? גם של, של, של התזמור המדהים הזה, של ההרמוניה, זה פשוט מדהים. עכשיו, סקרבין בעצמו נח, הוא נח מבחינת הקומפוזיציה, וגם נותן למאזין מנוחה. כאן חוזרים כל הכלים, הדיון, הדיאלקטיקה הזאת, המרתקת בין הכינור לחליל, שוב, במיוחד הכינור סולו, הנבל נכנס, הצ'לי, ככה, מתלחשים ביניהם, לקראת האקסטזה הבאה, שתסיים את היצירה באמת בטירוף אדיר. בבקשה.
זה הרגע החשוב ביצירה. הקצב שנכנסה עליו התזמורת קרוי אצל סקריאבין המשחק האלוהי. אנחנו גם שומעים את המשחק הזה כשסקריאבין משתמש בכלים ברגיסטר הגבוה ביותר, גם בכינורות, בחלילים, כלי הקשה, ועכשיו הוא מרחיב את זה לכל התזמורת, ואנחנו מגיעים לנסיקה הגדולה ביותר, אל הפסגה. הנה המוטיב שלנו. פאפאם, פאפאם, בבקשה. תהנו מהסיום. תתעלו ביחד עם המוזיקה הזאת. סיפרתי לכם על המושג הסקריאביניסטי לז'יו דיווין, המשחק האלוהי. לסיום השעה הזאת על סקריאבין, אני הייתי רוצה להשמיע את הפרק האחרון מתוך הסימפוניה השלישית, אופוס 43, הפואמה האלוהית, לדיווין פואם. קודם שמענו את האקסטאזה, עכשיו זאת הפואמה האלוהית, לא להתבלבל. הפואמה האקסטאזה היא אכן פואמה תזמורתית בצורתה, פרק אחד. לדיווין פואם זו סימפוניה, סימפוניה שיש לה ארבעה פרקים, בעצם שלושה עם פרולוג. הפרק האחרון, שאנחנו נשמע אותו עכשיו במלואו ויסיים את השעה, מביא את שוב, את אותו רגע C, שאליו מובילה גם הפעם חצוצרה, עם המוטיב הבא. תדם, פפפפפפדם, אוקיי? זה כבר אנחנו נכנסים שם לקצב. וגם החצוצרה הזאת מובילה אותנו אל הספירה הגבוהה. שוב, אני חוזר ומסכם, את הפילוסופיה הזאת. זוהי פילוסופיה חוץ מוזיקלית, שסקריאבין בעצם בונה לה את המוזיקה, שמובילה אותה. פילוסופיה מזרחית, פילוסופיה בודיסטית, אפשר לומר, פילוסופיה שגם סקריאבין בעצמו בנה אותה, כמו נביא, כמו איש דת. אותו מיסטריום, אותה יצירה קוסמית שאמורה להיות כמו יצירה משיחית שגואלת את האנושות, את העולם כולו, שסקריאבין גם רוצה לבצע בערי ההימלאיה, את היצירה הזאת הוא לא ממש השלים, אבל היצירות הללו משנותיו האחרונות, שהן השנים הראשונות של המאה ה-20, הם היצירות הללו הן בעצם מובילות אותנו אל אותה פילוסופיה סקריאביניסטית. בנוסף לאלה צריך לציין גם את הסונטות המאוחרות לפסנתר, שגם הן מובילות אותנו, גם בהתפתחות שלהן, יש שם התפתחות מטורפת ממש. קשה להאמין שאותו מלחין שכותב את הסונטה התשיעית, המיסה השחורה, זה אותו מלחין שכתב את הסונטה השנייה הכל כך שופניסטית הזאת. אבל ההתפתחות הגדולה הזאת הרוחנית, שעובר סקריאבין ונמצאת גם במוזיקה שלו וביצירה שלו, ההתפתחות הזאת היא בעיניי סוד האומנות שלו, ואולי בכלל, הוא מלחין שלעולם או מעולם לא הפסיק להתפתח, ולקחת את המוזיקה למקומות מאוד אינדיבידואליים, זו היסייה של היצירה. בבקשה. ואני גם נפרד מכם, מהשעה הסקריאביניסטית הזאת שלנו, תודה רבה.
ממני גיל שוחט. Thank you.
ביי.